בואי. אמרתי לה, אני מפחד, פעם ראשונה שאני מפחד ממשבר בין יהודים לערבים. העוצמתיות הזאת, אני לא דמיינתי לעצמי שזה אכן יקרה. הרי אני 10 שנים כמנהל. אני 10 שנים כמנהל. 10 שנים עובד בדו-קיום. 10 שנים דוגל בשתפנות. 10 שנים מבהיר שאנחנו חייבים להיות ביחד. וזה דורות, 10 שנים זה לא, זה דור אחד, זה דורות, זה גילאים. אז אני אמרתי, מה, נכשלתי אישית? נכשלנו כמערכת? זה כאילו ההלם הראשון, זה. אבל אחרי יום-יומם כשחזרתי לבית הספר והתחלתי לשמוע מהתלמידים, והרי יש הורים שאני לימדתי אותם והם הביאו את התלמידים שלנו לבית הספר, אני ידע שאני לא נכשלתי. מה שקרה זה מיעוט שבמיעוט שבמיעוט שוליים שבשוליים של החברה העכואית. עכו תישאר דוגמה ומופת לכל הערים שלא חוו מה זאת אומרת יהודי שגר באותו בניין עם ערבי. אנחנו יכולים לשים את הדברים על השולחן ולהידבר. בבית הספר השלי השנה, שהוא בית ספר לתקשורת, המיזם החינוכי המשמעותי ביותר שאני הולכת להקים השנה בבית ספר, זה להפיק סרט שהנושא שלו הוא היום שאחרי. היום שאחרי המהומות. וגלית מסריטה כאן ולא בכדי, כדי שחלק מהדברים שגם עולים כאן יעלו שם.